שנה הלכה, שנה אני כפיירים. אמא שלך. שנה טובה לך אבא, שנה טובה גם לך אמא. אמא אני אותך, שנה טובה מתוקה גם לך וגם אמא שלך. שלום לכולם, בוקר שנה טובה, שנה חדשה. אז מה נאחל לכם לשנה החדשה? קודם כל, שתתחילו ימים, שתהיה לכם שנה מלאה בבוקר כמו אמא שלך. שהשנה נהיה בעלייה, בעלייה, בעלייה ולא בירידה. שתהיה זו שנה שתהיה לכם שנה מלאה בצוק. ותחשבו על זה, שנה טובה, מלאה בשמחה. שבשנה הזאת הכל יעבור לכם בכיף ובקלות, ממש ככה. כמובן שתהיה שנה השתבח שמו, שלום. שבשנה הזאת נזכה לפקוח את העיניים ולראות את כל נמצא סביבנו, הטבע, הסביבה, החברים. אמא שלך. שנדע להגיד תודה בכל בוקר שאנחנו קמים, חיים, נושמים, שנמשיך לשמוח, לרקוד, לשיר, וכמובן לאהוב. מירי צהוב